הגמישות הפדגוגית צוות המורים והתלמידים בעצם משתלם ולומד את התוכנית של אוניברסיטת תל אביב שנקראת הזמנה לנתינה. הזמנה לנתינה הזאת בעצם הקשיבות שמתקיימת אצלנו בבית הספר. אני חושבת שהקשיבות מאפשרת איזשהו מרווח בין גירוי לתגובה, שלמעשה מאפשר למתרגל להיות יותר מודע לתחושות שלו, לסביבה שלו, לאחר, שזה מאוד מתחבר לכל הנושא של הקיימות בבית ספר. אני מודעת לתהליך שאני עוברת ואני רואה תהליך מקביל מאוד יפה ומשמעותי שהתלמידים שלי עוברים. כל תלמיד שעובר את תהליך הקשיבות בכיתות קיבל בתחילת השנה את מחברת הקשיבות. המחברת הזו מלווה את התלמידים לאורך כל השנה ולאורך כל השיעורים. כמורה לשפה אני רואה שינוי מאוד גדול ברגשות שהילדים מביאים בתוך הכתיבה עצמה, בתוך המחברת. יש פתיחות מאוד גדולה מתחילת השנה שבה הם הביאו את החלומות שלהם ואת הרצונות שלהם להצליח גם כלפי עצמה וגם כלפי הסביבה, להרגיש את תחושת המסוגלות. ובאמת לאורך ההתפתחות של השנה ולאורך השיעורים אנחנו רואים את תחושת המסוגלות של התלמידים, את הקשיבות שלהם כלפי עצמם, כלפי הרצונות שלהם וגם כלפי הסביבה. אני רוצה לשתף איתנו מה הוא מרגיש עכשיו. אני עייפה בכדור פורח ואני מרגישה בלב. שמחה. הבטן קופצת לי. הבטן קופצת לך? כן, היא קופצת באמת. כן? כן. ומה אז אתה מרגיש? אני מרגיש את הוורידים זורמים. אני הרגשתי שמחה ורגועה. זה מרגיע פחות להיות ממוקד במבחן, שדברים אחרים לא יצליחו את הדעת. לנסות לחדש דברים. אני עושה לפני שיעורים שאני מכין, כי זה עוזר לי גם להיות ממוקד בתשובות שלי ולהם תשובות נכונות, וגם לפני שאני הולך לשון, כי אז אני הולך לשון שטוב לי ואני מתעורר ערני יותר וקשור לעצמי. אני מרגישה שגם הצוות שלי וגם התלמידים שלי נמצאים במצב מודע יותר לעצמם ולסביבה. אנחנו רואים את זה בקרב תלמידים רבים שהם יודעים לבוא ולנתח את הסיטואציות החברתיות שהם נתקלו בהם. אנחנו רואים את הגישה שלהם לחברים נוספים ושונים בזמן ההפסקה. אנחנו רואים את זה בהתנהלות בכיתה, ואני רואה את זה בנוכחות המורות שלי. במאור פנים בכל יום בבית הספר.